אתם ניצבים היום כולכם לפני אדוני אלוהיכם. ראשיכם, שבטיכם, בניכם, ושוטריכם, כל איש ישראל. טפיכם, נשיכם, וגריך אשר בקרב מחניך. מחוטא לארצך, שואב ממך. לעברך, מברית אדוני אלוהיך ובעלתו, אשר אדוני אלוהיך קוראת עמך היום. אומר רש"י, לפי שדיבר לך ונשבע לאבותיך, מדרש אגדה, למה נסמכה פרשת אתם ניצבים לקללות בפרשת כי תבוא לפרשה הקודמת? לפי ששמעו ישראל מהקללות חסר שתיים, חוץ מ-49 שבתורת כהנים שבפרשת בחוקותיי, הוריקו פניהם ואמרו מי יוכל לעמוד באלו? מי יוכל? מי יכול לקבל? תראו איזה פסוקים שמה יש. ככה, כמו טורבו, אחד אחרי השני, קדחת שחפת, בוא, כבר, כבר, והיית משוגע ממראה עיניך אשר תראה. מה זה? בבוקר תאמר מי יתן הערב, בערב תאמר מי יתן בוקר. הוריקו פניהם, ואמרו מי יוכל לעמוד באלו. התחיל משה לפייסם, אתם ניצבים היום, תראו אתם עומדים. הרבה הכעסתם למקום ולא עשה איתכם כליה, והרי אתם קיימים לפניו. ככה המדרש אומר, אתם ניצבים היום כולכם, לכן זה פיוס שמשה רבנו מפייס את עם ישראל. השאלה היא, למה כתוב, לפי ששמעו ישראל 100 כללות, חסר 2? יגיד 98 כללות. כמו שהוא אומר, חוץ מ-49 שבתורת כהנים, הוא לא אומר 50 חסר 1. אז למה כאן הוא אומר, שמעו 100 כללות, חסר 2? מה הרמז פה? אומר הכתב סופר, כתוב בפרשת כי תבוא, בין הקללות שיש שם, אז כתוב שיש קללה שהקדוש ברוך הוא אומר, גם כל חולי וכל מכה אשר לא כתוב בספר התורה הזאת, יעלם השם וכו'. יש עוד משהו, גם כל חולי וכל מכה אשר לא כתוב בספר התורה הזאת. זאת אומרת, יש כאן שני דברים, חולי ומכה, שהקדוש ברוך הוא לא מגלה מה זה, והוא אומר, וגם מה שאני לא מגלה אני אביא. אז הם אומרים למשה רבנו, שמענו 98 קללות. 98, עוד אני יכול להתמודד, אני יכול, נראה, ניקח כדור נגד זה, כדור נגד בטיח, כל משהו אני אקח, יש עוד תרופה. אבל אני שמעתי 100 חסר 2. זאת אומרת, אני שמעתי 98, אבל יש פה עוד 2 שלא שמעתי, ואני יודע שהן נמצאות פה. זה מה שמפחיד אותי. ממה ששמעתי, ילך לכותל, יתפלל שמה, אבל יש פה עוד משהו שאני לא יודע מאיפה זה יבוא, זה מה, זה בהפתעה. מההפתעות האלו אני מפחד. על זה אמרו, לפי ששמעו מהקללות חסר 2, חוץ ממתת שבתורת כהנים, לכן הוריקו פניהם. זה דבר אחד. דבר שני, גם כל חולי וכל מכה אשר לא כתוב בספר התורה הזאת, כתוב במדרש, זו מיתת צדיקים. זה מיתת צדיקים. כל חולי וכל מכה אשר לא כתוב בספר התורה הזאת. למה זה מיתת צדיקים? כתוב שבעל חוב, הגמרא אומרת בעל חוב, דנים אותו בבינונית. זאת אומרת, אם אני חייב למישהו כסף, לקחתי הלוואה ממישהו, ואין לי לשלם לו, ויש לי קרקע, יש לי כמה סוגי קרקעות, קרקע עידית, בינונית, זיבורית. ממה אני צריך לשלם לבעל חוב? מהבינונית. לא צריך לתת לו מהעידית. עכשיו הקדוש ברוך הוא, כשעם ישראל עושים עבירות, אז הם נקראים כמו בעלי חובות, צריכים לפרוע את השטרות. מה הקדוש ברוך הוא עושה? לוקח איזה צדיק וכפר על הדור. הצדיק מה, הוא בינוני או מהעידית? הוא מהעידית. אז זה מה שהתורה אמרה, גם כל חולי וכל מכה אשר לא כתוב בספר התורה הזאת. בספר התורה כתוב שבעל חוב צריך לקבל מבינוני, והקדוש ברוך הוא לוקח עידית, זה לא כתוב. וגם את זה הקדוש ברוך הוא כביכול יעשה. צריך לכפר, מה לעשות? אין מישהו אחר שיכול לכפר. כשהם שמעו את הדברים האלו, אז הוריקו פניהם. אומר הפסוק, טפיכם, נשיכם וגריך אשר בקרב מחניך, מי חוטל עציך עד שואב ממך. מה זה ההקבלה הזאת, מי חוטל עציך עד שואב ממך? אתה אומר, ממזרח שמש עד מבואו. אז אני יודע, מהמזרח עד המערב, ממזרח שמש עד מבואו, אבל מי חוטל עציך עד שואב ממך? זה לא שאתה אומר, מהרב עובדיה עד השואב מים הכי פשוט שיש. ההקבלות הן, זה ממש המים והארץ. אבל בוא חוטב עציך, שואב ממך, מוסכניק, נפח, פחח, זבלן.
איפה זה יותר אותו דבר? מי חותב יצא אחד שם ממך? יש רמז כאן. הגמרא אומרת, אחורי ארי ולא אחורי אישה. זאת אומרת, פשט הדבר, שאם אדם הולך בדרך, ויש לו שתי אפשרויות ללכת, או ילך בדרך אחת, בכביש מספר אחד, אבל שם יש אישה, והוא צריך ללכת כל הדרך, זה לא ללכת מירושלים עד תל אביב, ללכת אחרי אישה, או ילך לכביש מספר 2, ושם יש אריה. ילך אחר בכביש שיש אריה, ולא ילך אחרי אישה. למה? שלא יחטא, וגדול המחטיאו יותר מן ההורגו. אבל המפרשים רמזו שהאדם עדיף לו לחזור בתשובה במזל אריה, מזל אריה זה חודש אב, ולא לחכות לחודש אלול שזה מזל בתולה. אחורי ארי ולא אחורי אישה. ילך, תתחיל לחזור מוקדם, אל תחכה לרגע האחרון. עכשיו, בגמרא במסכת הענית כתוב שמי ט"ו באב הפסיקו לכרות עצים למערכה. למה? כי בט"ו באב זה תשש כוחה של החמה, השמש כבר נחלשה, היא לא מייבשת את העצים טוב, ואז אם יכול להיות שיהיה תולעים בעצים, והעצים שיש בהם תולעים לא מביאים אותם למערכה להדליק בבית המקדש על גבי המזבח. אז מי ט"ו באב זה זמן שכבר הפסיקו לחטוב עצים, כי אין שמש מספיק חזקה שתייבש אותם. על זה רמז הפסוק, מי חוטב עציך עד שואב ממך. מי חוטב עציך זה הזמן שמתחילים לחטוב עצים, זה בט"ו באב. עד שואב ממך זה בחג הסוכות, שהיו שואבים מים, ושלתם מים בששון ממעייני הישועה, זו שעה. כל שבעת הימים היו שואבים מים, והיו מנחים על גבי המזבח. אז מי חוטב עציך עד שואב ממך, לעברך בברית השם אלוקיך ובעלתו. זה הימים שאתה צריך לעבור בברית השם, לקרב את עצמך לקרבת השם, זה הזמנים האלה, תתחיל מי ט"ו באב. אבל טוב, אנחנו אמנם כבר עברנו כבר יותר מחודש, חודש וחצי אחרי ט"ו באב. אנחנו רגילים תמיד לומר את המשל הגדול, המשל היפה שהחבות הלבבות אומרת. משל לאדם שהגיע עם שק דינרים ורצה לחצות את הנהר. והוא, הפסוק אומר, אל יתעלל העשיר בעושרו, אבל הוא כן היה מתעלל בעושרו. הוא עובר עד שם הכמורות שלי, עם כמה שקים של מטבעות. אמר, הנהר הזה לא מזיז לי, אני עוד אייבש אותו עם המטבעות שלי. והתחיל לזרוק את המטבעות. והוא, בדמיון שלו, אני אייבש פה את הנהר. זרק, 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 זרק את כל המטבעות שלו, והכל נגמר ולא נשאר לו, נשאר לו דינר אחד. אומר, וואי, אני לא ייבשתי אותו. אני התייבשתי, אבל אני צריך לעבור את הנהר. ופתאום הוא ראה איזה אדם אחד עם מעבורת, עם ספינה. אומר לו, תגיד, אתה יכול להעביר אותי? הוא אומר, תביא לי דינר. אומר לו, בבקשה, קח. אומר, לפחות הנה, תראה, עם הדינר האחרון שלו, הוא הצליח לעבור את הנהר. אז הנה, עוד עשה טוב. הוא אומר, ככה זה, אנחנו, היה לנו את חודש אלול. אלה הימים של אני לדודי ודודי לי. עוד יום עבר, ועוד יום עבר, ועוד יום. השבתות של חודש אלול נגמרו, כל השבתות של השנה נגמרו, ונשאר לנו הדינר האחרון, זה הימים האלה, האחרונים. הכל הולך אחר החיתום. אם בשבת האחרונה של השנה אדם יתפוס את עצמו, אז לפחות עוד אתה יכול, הנה, השגתי, אני יכול לעבור את הנהר עם הדינר האחרון. אבל על הדינר האחרון צריך לשמור מכל משמר, לא לזרוק אותו, לתפוס אותו ולעשות איתו משהו מועיל. זה הימים האחרונים, הימים של קרבת אלוקים שנשארו לנו עם אני לדודי ודודי לי. יש חיבה יתרה, כשאומר חיבה של דוד, זה אהבת דודים, זה ימים של אהבה, ימים של רצון, לנצל את הדינרים האלו. הנודע רבי יהודה מביא בדרושים שלו על נחום איש גמזו. נחום איש גמזו, הסיפור ידוע שהיהודים רצו לשלוח מתנה לקיסר ושלחו איתו ארגז מלא ביהלומים. ובדרך הוא הגיע ואלה האנשים באכסניה, בפונדק שם, היו בזלנים גדולים. וכשהוא ישן, נתנו לו לשתות יין טוב אולי, ישן, והם לקחו לו את כל היהלומים ושמו לו שם עפר, ובבוקר, והנה אילאה, תראה מה זה, לקחו הכל, אמר גם זו לטובה. הלך והגיע לקיסר, נתן לו, פותח הקיסר, עפר, חצופים, לא מתביישים. בא, אמרו לו, לא, זה העפר של אברהם אבינו. אמר, ננסה, בדקו ונתן לו שכר גדול. אומר לנו דבר ביהודה, רמז גדול יש כאן. נחום איש גמזו, זה רומז לנשמה. נחום איש גמזו, נתנו לו ארגז מלא ביהלומים ושלחו אותו לדרך. אומר, הנשמה, נתנו לה ארגז מלא יהלומים. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את העיניים שמאירות, נתן לנו את האיברים, נתן לנו את היכולת, נתן לבן אדם בריאות,
והנה כך, ואתה מפליג לדרך, הוא אומר, ובדרך כשהוא הגיע, אז באו אליו קש של פריצים, אלה הכוחות של היצר הרע, וגנבו לו את היהלומים שיש לו. אז בואו תסתכל במקומות שלא צריך להסתכל. הוא יכול להוציא יהלומים מהפה, לדבר דברי תורה, להגיד ברכות, גם את זה גנבו לו. ולא רק שגנבו לו, גם מילאו לו עפר במקום כל היהלומים האלו, הוא אומר, החטיאו אותו והכשילו אותו. הוא אומר, אבל נחום יש גם זו היה חכם, נחום, אולי רמז אפשר להגיד נחום. זה נקרא על שם הנשמה, כי הקדוש ברוך הוא כתוב, וינחם השם, והקדוש ברוך אמר, כי ניחמתי כעשיתים. כי ביכול, הקדוש ברוך הוא התחרט על זה שהוא ברא את האדם. אמר, נוח שלא נברא מאשר שנברא. זה נחום מלשון ניחמתי, מלשון חרטה. אבל נחום יש גם זו היה חכם. אמר, גם זו לטובה, אומר הנודע ביהודה. אדם זה לא משנה, עשה מה שעשה. אבל אם הוא חוזר בתשובה מהאהבה, הבאנו כמה פעמים את הלשון של החתם סופר. אדם שחוזר בתשובה מהאהבה, אז הגמרא אומרת שסדונות נעשים לו כזכויות. אומר החתם סופר, על כל כזית חזיר שהוא אכל, מחשיבים לו בשמיים כאילו אכל כזית קורבן פסח. אכלת פסח, אכל מה? אין קורבנות עכשיו השנה. זה לא משנה. שב בתשובה מהאהבה, כל כך מצטער, ריבונו של עולם, איך עשיתי את זה? איך יכלתי להמרות את רצונך? נתת לי כל כך הרבה דברים טובים, נתת לי בריאות, נתת לי ילדים טובים. איך אני אמרתי את רצונך? עשיתי ההפך מרצונך. וכל הזמן הוא חושב על זה וחטאת, כי אבוני יגיד את אג מחטאתי, חטאתי נגדי תמיד, כל הזמן הוא דואג על זה. מישהו נכנס לרב שטיינמן, אומר לרב, הרב עשיתי א', ב', ג', דברים לא טובים, אני רוצה שהרב ייתן לי תשובה. נתן לו תשובה. אז הוא שואל את הרב, הרב יכול להגיד לי, אם אני עושה את כל מה שהרב אמר לי, אני יכול לראות את העניין כסגור? אז הוא אומר לו, הרב, תגיד לי, אתה איבדת פעם איזה 1,000 שקל. או 5,000 שקל. אמר לו, כן. אמר לו, ועבר הרבה זמן? אמר לו, עבר הרבה זמן, כן. אמר לו, כל פעם שאתה נזכר בזה, יש לך איזה צביטה בלב? אמר לו, כן. את האמת שכן, אבל עבר הרבה זמן. משנה, כל פעם, עכשיו יכול להיות לי עוד 5,000 שקל יותר. אמר לו, תדע לך, שאדם שבאמת הוא בעל תשובה אמיתי, אז הוא קצת מצטער. למה פעם הכנסתי את הקדוש ברוך הוא, נכון? עשיתי תשובה, אני יותר כבר לא עושה את הדברים האלו, אני שוכח מזה. אבל צביטה בלב יש לי, וזו תשובה אמיתית. כשבן אדם מצטער על מה שהוא עשה, זה הצביטה האמיתית, זה עוד קצת. אומרים על מתי אפרים, יש ספר על הימים הנוראים, על הלכות ראש השנה, יום הכיפורים, מתי אפרים. מתי אפרים היה עשיר גדול, תמיד חכם גדול ועשיר גדול. והמתי אפרים קרה פעם שנכנסו אליו גנבים, וגנבו לו איזה, לא יודע אם זה היה שעון זהב או גביע, יקר מאוד. אשתו, הרבנית, כשהיא קרה, ראתה שגנבו את הכל נגנב והזה, היא כבר איבדה את שפיות דעתה. איך זה עבד? וואי, לא תופסת. והוא בא, אמרו לו שזה נגנב, דקה אחרי זה המשיך עם הכתיבה שלו, כאילו לא קרה כלום. אז אשתו לא יכלה להגיד, אני לא יודע, ממה אתה עשוי, מפלסטיק או בשר ודם? היה לך רגשות? אמר לה, עוד שנה תבוא אליי, בתאריך הזה, ביום צייט הזה, כמו היום, אני אסביר לך מה קרה. היא הייתה ככה עם זיכרון טוב, אחרי שנה באה אליו, אומרת לו, אתה זוכר לפני שנה, ככה וככה היה, תגיד לי. אז הוא אומר לה, תגידי לי היום, את ככה קופצת ושתגעת וזה שזה נגנב? אז היא אומרת לו, לא, היום כבר לא. למה? זה כי התבגרתי בשנה. אז הוא אמר לה, לך לוקח להתבגר שנה בשביל להבין. לי דקה מספיק להתבגר בשנה, מה שלוקח לך. אני לא צריך את זה. בשביל להבין את ה... זה עוד משהו הלך. טוב, זה מעלות גדולות. אבל בן אדם בדרך כלל, כשהולך לו לאיבוד איזה משהו, אז הוא מצטער על זה. אומר ככה זה, זה התשובה האמיתית. אומר נחום איש גם זו, כשהוא הבין את משהו, זה הרמז. הנשמה שהיא עשתה, ומילאו לה החולות, ומילאו לה את האפר, היא מגיעה עכשיו, צריך להגיע לקיסר. מהעפר הזה אתה יכול לעשות גם זו לטובה. תעשה גם זו לטובה. אבל זה עפר! מהעפר אני יכול לעשות, אם יהיו חתיכם כשנים, כשלג אלבין, ואני יכול לעשות את זה שלג. אבל זה אדום, זה היה משהו הכעסתי. מהכעס אני יכול להפוך את זה לרצון, אם אני חוזר בתשובה מהאהבה. אומר, הגיע ליד הקיסר. ואז הקיסר פותח, מגיעים כאילו, מביאים לפני הקדוש ברוך הוא דורון. הקדוש ברוך הוא, זה מה שאתם מביאים לי, זה עוונות. ואז אומר בא הסנגור ואומר, ריבונו של העולם, אולי זה מהעפר של אברהם אבינו. אברהם אבינו אמר, ואנוכי העפר והאפר. אברהם הכניע את עצמו לפני הקדוש ברוך הוא. אומרים לו לקדוש ברוך הוא, אולי האדם הזה הכניע את עצמו, אולי הוא שבר את עצמו, וזבחי אלוהים,
רוח משברה, למה נשבר ונתקל, לא אם לא תבזה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, תבדקו אם בזכויות האלו אפשר לבנות את ירושלים של מעלה. הלכו ובדקו שהזכויות האלה הוסיפו עוד כמה לבנים בבניין ירושלים של מעלה, ואז נותנים לאדם את הזכויות האלו, נותנים לו, מוסיפים לו עוד מה שהוא צריך. זה הרמז שאומר הנודע ביהודה. אמנם נכון, חודש אלול עבר, אנחנו עדיין ככה ממש ימים ספורים לפני ראש השנה, לפני יום הדין. הגמרא אומרת במסכת בבא מציעא דף קו"ו, מזה נראה מה זה תפילה של אדם פשוט. אומרת הגמרא, היה אדם שתפס בעל קרקע, יש לו קרקעות כמו פה במושב, יש לו חלקות, תפס איזה שכיר, אריס, אומר לו, תלך תזרע את כל השדה בחיטים. מה שתזרע, שליש לך, שני שליש לי. הוא הלך, במקום לזרוע חיטים, זרע שעורים. וכל השדות, אומרת הגמרא, כל השדות באזור פה, הייתה מכת שידפון, וכל השדות השתתפו. בא אריס לבעל השדה, אומר לו, אדוני, אני לא צריך לשלם לך כלום, כי כל השדות השתתפו. אז גם אם אני הייתי זורע חיטה, זה גם כן היה מכת שידפון, מה זה קשור? אומר לו בעל השדה, אומרת הגמרא, אומר לו בעל השדה, לא, אם אתה לא היית משנה ממה שאני אמרתי לך, אני בראש השנה התפללתי לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, שהשדה חיטה שלי השנה תצליח. ואם היית זורע חיטה, היה מתקיים בי הפסוק, ותגזר עומר ויקום לך, כולם היה עליהם מכת שיטפון, לסעורים שלהם, לי לא היה קורה כלום. אבל אתה שינית ממה שאמרתי לך, אז אתה צריך עכשיו לשלם לי על הנזק שקרה לי. ואומרת הגמרא, וככה ההלכה. מה זה אדם חקלאי פשוט, לא צדיק ולא מלומד בניסים? הוא יכול להגיד משהו, והגמרא מקבלת את הטיעון הזה, הלכה למעשה, הוא יכול לתבוע את האריס לדין תורה, ויצדיקו את בעל השדה. יגידו לו, רגע, אבל תגיד לי, בוא נראה אותך עכשיו מתפלל שירד גשם, בוא נראה אם ירד גשם, אתה צדיק. אם לא, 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 זה לא הולך ככה, אדוני. אני התפללתי בראש השנה, הקדוש ברוך הוא מקבל את התפילה שלי, ותגזר, אומר, ויקום לך. רואים מה זה תפילה של בן אדם פשוט? פנה אל תפילת הערער ולא בזה את תפילתם, תיקתם זאת לדור אחרון, ועם נברא יעלה. ערער זה אדם פשוט? אה? ערער זה אדם פשוט. אדם פשוט, פנה אל תפילת הערער ולא בזה את תפילתם. וזה רמז, תיקתם זאת לדור אחרון, זה הדור שלנו. שכמה אנחנו מזלזלים, אנחנו לא מחשיבים מספיק את התפילות שלנו, את הברכות שלנו. תדעו לך שקדוש ברוך הוא מחשיב את התפילות שלך. קדוש ברוך הוא מסתכל על מה שאתה עושה. וכמו שאומרים, משל למה הדבר דומה? מלך שהיו לו כמה בנים. והוא חילק את הממלכה שלו לפי אחוזות. נתן מדינה לכל בן, נתן איזה אחוזה מסוימת, אתה לך תהיה שליט באותה אחוזה. לבן הקטן הוא נתן איזה מקום ששם כל הכנופיות וכל אלה שמהעולם התחתון ומטה ממנו נמצאים שם. והבן שם רק היה עסוק בלכבות שריפות ולכבות את זה ולהשתיק את המריבות. והוא בא פעם במצב של זה, אומר לאבא שלו, אני מרים ידיים, קח את המפתחות, לא רוצה, די, נמאס לי. תראה, אני לא מצליח שם כלום, לא יכול להשתלט. אמר לו אבא שלו, תדע לך שמה שאתה עושה, אף אחד מהאחים שלך לא יכל לעשות. כי המקום הזה, די לי במה שאתה עושה שם, ואתה מפרסם את המלוכה שלי שאני נמצא שם, שאני כאילו המושל, זה מספיק מה שאתה עושה. נראה לך שזה לא מספיק? בעיניי זה מספיק. ככה גם, הדורות הקודמים ביחס לדור שלנו, לא היה להם את הניסיונות שלנו, ולא היה להם את הפיתויים שלנו, ולא היה להם את כל ה... נכון, שמה שהם עשו, אנחנו לא עושים. תן תפילה שלנו מיליון תפילות שלנו על תפילה אחת של רבי שמעון בר יוחאי, איפה? זה לא גרגיר מהתפילה של רשב"י, נכון? אמת. אבל אף על פי כן, מה שהחביבות של התפילות שלנו ביחס ליכולת, זה חביב בעיני הקדוש ברוך הוא, וזה תיקת וזאת לדור אחרון, לדעת שהערך של התפילה שלנו הוא כוח עליון, הוא כוח גדול. לא לזלזל בתפילות, תפילות של אנשים פשוטים, אבל צריך שיהיה כוונה, צריך שיהיה לתפוס את ה... כמו שאומרים, בן אדם יכול לשלוט על המחשבה שלו, ולפחות להגיע מוכנים, להגיע עם ה... כמה שאפשר. בן אדם שעושה מה שהוא יכול, הבא לתאר מסייעים בידו. הקדוש ברוך הוא עושה עוזר. המדרש מספר על רבי חנינא בן דוסא, מדרש ידוע, שרבי חנינא בן דוסא רצה להביא אבן לבית המקדש, ראה שכולם עולים, זה מביא כבש, זה מביא שור, אמר, מה אני אביא? אין לי כלום להביא, היה עני, מה יש לו? כמה חרובים. לקח אבן והתחיל לסטט אותה. ככה כל מיני סיטוטים,
ציטט, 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 עשה אותה קרקע בצורה יפה, כשהיא הייתה מוכנה, בא להרים, כבדה, אי אפשר להרים אותה. חיפש סבלים. באו כמה סבלים, אומרים לו, אמר להם, אתם מוכנים לעלות לי אותה לירושלים? אמרו לו, כמה אתה מוכן לשלם? אמר להם, אני יש לי 5 זהובים. אמרו לו, לא, זה מעט מדי. 50 זהובים תביא נעלה לך. אין לי, אין שלום. באה עוד קבוצה, אמרו לו, אנחנו ב-20 נסתפק. אמר, גם זה אין לי. באה קבוצה שלישית, אמרו לו, טוב, תביא את ה-5. אבל אתה גם תעזור ביחד. אמר להם, בסדר. שם איתם את העבד, ובשניות הגיעו לירושלים. לא יודע איפה הוא היה גר. הגיעו לירושלים ונעלמו. בא רבי יוחנן בן דוסה, רוצה לשלם להם, נעלמו. בא ללשכת הגזית, לסנהדרין שישבו שם. אמרו לו, כנראה זה מלאכים שהקדוש ברוך הוא שלח לעזור לך. אמר הרב שטיינמן, תראה שהקדוש ברוך הוא לא שלח בהתחלה מלאכים לרבי יוחנן בן דוסה. רבי יוחנן בן דוסה, צדיק, חסיד, מספיק לו כמה חרובים לשבוע שלם. אף על פי כן, תעשה את מה שאתה יכול. אתה יכול להרים, לתת יד. אתה יכול, אז אני לא אשלח לך על ההתחלה מלאכים שירימו לך ויביאו לך בנס. לא. אני אשלח מלאכים שאתה תצטער עוד קצת ותתפלל, ריבונו של עולם, שאני אצליח לעלות את זה לירושלים. ועד שהוא יתפלל, אמרו לו, טוב, וגם אתה איתנו. אתה מלאכים אבל, אתה יכול להרים את זה לבד. לא, צריך שגם אתה תעשה. הקדוש ברוך הוא רוצה את ההשתדלות שלנו, נכון? מלאך יכול לעשות הכל לבד. אבל שאדם יעשה גם משהו, כחו עמכם דברים, ושובו אל השם. זה הדברים שאדם יבוא ויתקרב, וכל אחד איך היה הפעם מישהו נכנס לרב, אומר לו הרב, אני רוצה לקבל על עצמי איזה משהו, איזה קבלה, הרב ייעץ לי. אז אמר לו הרב, טוב, תכנס לחדר עכשיו, תחשוב 30 דקות על איזה משהו קל, שאתה בטוח שאתה יכול לעשות אותו. עוד 30 דקות תבוא אליי. הוא נכנס, חשב, בדק את עצמו במהלך היום, מה הוא יכול לבדוק, ברכה ראשונה ב-18, רק מודים, ברכה ראשונה בברכת המזון, להיזהר על התפילין, לשמור על הפה, עיניים, אוזניים, חושב, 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 מהבוקר עד הערב, קיבל על עצמו איזה משהו, נכנס לרב. אומר לו, הרב, אתה בטוח שאתה יכול לעמוד במה שאתה מקבל על עצמך? אומר לו, כן. אומר לו, טוב, עכשיו תזרוק 50% ממה שקיבלת, רק 50% תעשה. זה האדם יקבל על עצמו משהו קטן, אבל כחום עמכם דברים ושובו אל השם, באים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, אנחנו לא באנו ידיים ריקות. באנו עם משהו, ועם המשהו הזה, המשך היה מדבר, היה אומר לקבל, אדם יקבל על עצמו לחיזוק בברכת המזון, חיזוק בברכה ראשונה של 18, משהו קטן. אני מקבל על עצמי ברכת המזון, להשמיע על האוזניים מה שאני מברך. לא רק את הברוך ואת העושה שלום, מההתחלה עד הסוף, או ברכה ראשונה לפחות מברכות, משהו, לבוא, כמו עם אחר, לקחת משהו. כמה חביבות יש שאדם מראה שהוא עושה משהו. הגמרא אומרת במסכת סנהדרין, שביקשו, הגמרא אומרת שמה שיש כמה מלאכים שאין להם חלק לעולם הבא. אין להם חלק לעולם הבא. ואומרת הגמרא, רצו למנות גם את שלמה המלך. בכלל, אלה שאין להם חלק לעולם הבא. באה דמותו של דוד המלך. נראתה להם ככה, כמין חזיון, כמין חלום. אמר להם, אתם לא מתביישים? את הבן שלי לכתוב שאלה אין להם חלק לעולם הבא, ולא ישגיחו בו. אם נקרא, ילמלא מקרא כתוב, אנחנו לא יכולים לומר. שאלה לא ישגיחו, דוד המלך מגיע פחד ולא ישגיחו בו. אנחנו, אדוני, אמת, לא לוקחים שוחד. נכון, אתה אבא שלו, צדיק חסיד, אתה לא מעניין מה שהתורה אמרה. התורה לא מוותרת על קוצו של יהוד. אם נראה לנו שמצד הדין ככה צריך להיות, יקוב הדין את ההר, לא ישגיחו בו. אומרת הגברה, מה בסופו של דבר גרם שהם לא כתבו אותו? למה כן יש לו חלק לעולם הבא? אומרת הגמרא, בגלל החביבות מצווה שהייתה לו. את הבית, את החביבות מצווה, שהוא בנה את בית המקדש לפני שהוא בנה את הארמון שלו. ודבר שני, את הבית שלו הוא בנה ב-13 שנה. את בית המקדש ב-7 שנים. אז הנה אתה רואה, הייתה לו חביבות למצווה. הוא, יש לו שני דברים. מה אני אעדיף? קודם ידאג לעצמי או לבית של השם? לבית של השם. סימן שהוא מחבב מצוות. על החביבות מצווה הזאת, היא אומרת הגמרא, אמרו, טוב, זה צריך להיות בחלק לעולם הבא. חביבות מצווה, רואים מה זה חביבות מצווה? דבר קטן, בעינינו זה קטן. דוד המלך וחביבות מצווה, מה היינו שמים במשקל? בידע דוד, מה זה משנה כמה הוא שוקל? דוד, אצל הקדוש ברוך הוא זה לא ככה, אצל הקדוש ברוך הוא רוצה לראות כמה אתה מחבב אותו, אתה אוהב אותו. בוא נראה במה זה בא לידי ביטוי. אני מעדיף, קודם כל, תן זכות קדימה לקדוש ברוך הוא.
תן לו זכות קדימה למה שהוא. זה הדברים שהקדוש ברוך הוא אוהב, דברים שמחבב, ואז נזכה בעזרת השם לשנה טובה ומבורכת, לכתיבה ולחתימה טובה. אז באמת אדם יכול להגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, זוכרנו לחיים, לא בשבילי, למענך אלוהים חיים. תן לי בריאות בשביל שאני אוכל לברך, אוכל להלל אותך, לשבח אותך, שיהיה לי כוח ללמוד, שיהיה לי כוח להתפלל, שיהיה לי כוח לעשות מצוות, למענך אלוהים חיים. ואז הקדוש ברוך הוא נותן. נזכה בעזרת השם ותפילה וחתימה טובה. אני מברך באהבה רבה את כל המשתתפים הקבועים והפחות, שכולם יזכו בעזרת השם להיות קבועים, שגם אני אזכה להיות קבוע בעזרת השם. כולם צריכים. אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם אלף פעמים, יברך אתכם כאשר דיבר לכם, יזכו לשנים רבות נעימות וטובות, ויקיים כל אחד מקרא שכתוב, ואתה שלום, ובתך שלום, וכל אשר לך שלום, ותן לך חלבביך, וכל עצתך ימלא, מלא כל משאלות לכם לטובה ולברכה, לבריאות, לנחת מהילדים, לפרנסה, לשלום, בעזרת השם, וכל אשר יעשה יצליח. יזכה בעזרת השם לשנה טובה ומבורכת. ברוך אדוני לעולם.